שלום. שלום. שקשוקה חריפה עם מנגו בבקשה. איך שקשוקה עם מנגו? שקשוקה זה רק עם לימוננה, סדרת הפרדס. הפרדס? כן, כך, שתי. למה קוראים לי הגאון? זרוק לי מנה ואני אומר לך איזה פריגת הכי מתאים לה. פלאפל. קל, ענבים. שוארמה. שקוליות. תפילטפי. תפילטפי זה לא אוכל לשם, תתקדם. אל תיעלב. נעלבת. למה לימוננה? הלימון פותח את החריף, ואז צ'לאק! הוא משפיל אותו מול כולם! שלום, אפשר סביחים ענבים? בטח! אפשר שגם תקחי את המפתחות לעסק ותקבעי לכולם מה הולך עם מה. הביתה נתי, הביתה, יש פה גאון! חדש מפריגת, מארז סדרת הפרדס 2, לימוננה, תפוזים ואשכולית אדומה. דפיקה על הבקבוק, מי המציא? פריגת, בטבע שלנו.